בוקר טוב. אני מבקשת לחבות טלפונים, ואנחנו מברכים את באי המפגש הראשון בסדרה ידידי היריב. זו סדרה שמוקדשת כולה למנהיגות. אני שמחה על ההיענות הגדולה, מתנצלת בפני כל אלה שנרשמו ולא היה מקום. אז כדאי מי שירצה להירשם למפגשים הבאים שימשכו עד מאי, כדאי להקדים להירשם, כי כמו שאתם רואים הרבה מקום אין לנו. הסדרה הזו חלק מהפעילות של בית בן גוריון במסגרת 40 שנה לפתיחתו לקהל הרחב. הבית קיים מ-31, כפי שתוכלו לראות בתערוכה בחוץ שנחנכה ביום שני האחרון. לציון 40 שנה לפעילות של בית בן גוריון, פעילות מאוד ענפה, חינוכית, בצבא, בגמלאים, ויש לנו גם הפעילות שלנו שאנחנו מקיימים אותה שפתוחה לקהל הרחב, תוכלו לראות אותה, יש לנו ערבי זמר שנפתחים בעוד שבועיים, הסדרה הזו, קיימנו כנס ויש עוד כמה דברים מתוכננים, תקבלו עליהם הודעות. מי שרוצה יוכל להצטרף לרשימת התפוצה מקוונת שלנו, ואנחנו מאוד נשמח. הסדרה הזו נולדה ככה, אולי דוקטור נאור שהוא שותף מלא וחשוב בבניית הסדרה הזו ירחיב על הדיבור. השם ידידי היריב הוא השם של דוקטור נאור, נתן לסדרה, ובעצם החלטנו לדבר על מנהיגות, מנהיגות ומנהיגים, חברויות, שותפויות, ומשום מה נדמה לנו שדווקא בימים האלה יש אולי געגוע, אולי רצון לסוג אחר של מנהיגות, אני לא יודעת, אל תתפסו אותי במילה. אני אומר תודות קודם, כי אחר כך אנחנו מתפזרים, אז כמובן תודה לדוקטור נאור, שהוא המתנדב הקבוע של הבית, לוועד המנהל של בית בן גוריון שתומך בנו, ולצוות המסור מאוד של בית בן גוריון, כי אנחנו צוות מאוד קטן, ואנחנו בעצם עושים הכל. אנחנו מקווים שתהנו. דוקטור נאור, הוא יושב בראש הכנס. תודה ואני אומרת תודה גם לפרופסור בר זוהר וידיד הבית, וגם לרפי מן. דוקטור רפי מן, פרופסור בר זוהר ודוקטור נאור, אבל גמרתי את החובות האקדמיים. ואני חושבת שאנחנו נשכיל ואנחנו גם נהנה. אז דוקטור נאור, בבקשה. בוקר טוב. חני כבר אמרה את הסדרה, יש לכם... חני כבר הסבירה את מהות הסדרה. שישה מפגשים שבמרכזם עומד תמיד בן גוריון. זאת אומרת, ידידי היריב זה תמיד בן גוריון ואחד מיריבה, ותאמינו לי, הוא היה לא רק סבא של יריב, הוא היה הרבה יותר מסבא של יריב, הוא היה כמעט רב ראשי. הוא רב עם כולם פחות או יותר. עכשיו, יש שישה מפגשים, תראו ברשימה, במפגש, חמישה זה בינו לבין מנהיגים אחרים, והמפגש השישי זה בן גוריון עם בן גוריון, שתרצה עליו אניטה שפירא במאי, נדמה לי זה יוצא. 15 במאי אפילו. יום חשוב, לא לנו כל כך. המפגש הראשון הוא על שני האישים שבאמת באמת היו במדינה שבדרך במרכז הרבה מאוד שנים, זה כמובן בן גוריון וויצמן, או אפשר יהיה אפילו להגיד הפוך, ויצמן ובן גוריון, כי ויצמן התחיל קודם. היחסים ביניהם היו, איך נגדיר אותם? בשביל להיות זהיר, נגיד שהיו הרבה עליות ומורדות. יהיה בסדר, מיקי? בעיקר מורדות. לפני שאני אגיד כמה מילים על המפגש הזה, אז אני רוצה להציג את פרופסור מיכאל בר זוהר. אני חושב שכמעט לא צריך להציג אותו. הוא ידוע גם בכתיבתו המאוד מאוד ענפה, ובראש ובראשונה שלושת הכרכים של הביוגרפיה של בן גוריון. יש לו גם הרבה מאוד ספרים אחרים, גם ספרים מחקריים וגם ספרי ריגול, ובקיצור, איש רב פעלים, היה חבר שתי כנסות, כנסת העשירית וכנסת ה-12. יש לו עוד הרבה הרבה דברים לזכותו. לצורך
גילוי הנאות, אנחנו כמה עשינו כמה דברים ביחד, אתה זוכר? לפחות אני זוכר שניים. ב-1971, שבן גורן עוד היה בחיים, עשינו לו מחווה, שי, תקליט כפול, כפיל, היום הוא ישנו בדיסק. הנה, שמענו, אפשר לקנות אותו, מיקי. עושים לנו... ומחזרים אתכם. כן. בן גורן, האיש מאחורי האגדה, זה היה, בזמנו זה היה דבר, הייתי אומר, אפילו מצליח אז, בשנות ה-70. והדבר השני, עשינו פעם, לפחות אני הייתי יועץ יותר, של אחד מספריו של מיקי, ארץ מולדת, על המשמעויות של מגילת העצמאות, בצורה מאוד רחבה. אני רוצה להגיד כאן כמה משפטים על שני האישים האלה, שמיקי ירחיב עליהם את הדיבור. אני חיפשתי דווקא לשם שלום, חיפשתי איך כל אחד מהם אמר דברים טובים על השני. אחד דבר שאתה יודע, והשני דבר שאתה לא יודע. יום אחד אחרי קום המדינה, יום אחד, ביום שבת, 15 במאי 1948, בן גוריון נשא את הנאום הרדיופוני הראשון שלו כראש ממשלה. אני לא מדבר על ההכרזה ב-16:00 ביום שישי, במוצאי שבת הוא פתח בעצם את השידורים הרגילים של כל ישראל בנאום, ובין השאר אני אקרא לכם פה שתי פסקאות מהנאום ותראו איך הגיבור השני נכנס לעניין. הוא אמר ככה: בימים אלה נזכור באהבה ובהכרת תודה מיוחדת את כל החלוצים והמגינים משלושה דורות שהביאו אותנו עד הלום, מיוצרי פתח תקווה, ראשון לציון, זיכרון יעקב וראש פינה, שימו לב, הוא לא מזכיר את העלייה השנייה, ועד בוני היישובים הצעירים בנגב וברמות הגליל, ומייסדי השומר והלגיון העברי, ועד חילות ההגנה העומדים בימים אלה במערכות גבורה מדן ועד בר שבע. רבים מאלה אינם עוד איתנו, אבל זכרם לא יסוף מליבנו ומלב העם העברי עד עולם. ועכשיו הפסקה החשובה, 4 שורות. מאלה החיים איתנו, אזכיר הערב רק שם אחד של אדם דגול, אשר בין אם הוא נושא ובין אם הוא לא נושא משרה רשמית, בין אם מסכימים ובין אם לא מסכימים לדעותיו, הוא נשאר תמיד בחיר העם, ואין איש בחיים איתנו אשר תרם כמותו לכל הכיבושים היישוביים והמדיניים של המפעל הציוני, זהו דוקטור חיים ויצמן. עכשיו, זה האיש היחידי שהוא הזכיר אותו בנאום הזה, אין יותר שמות. ודבר שני, זה דבר שאני, איך אומרים, ידע אישי. לפני הרבה שנים עבדתי בהוצאה לאור של משרד הביטחון, ועבדתי איש בשם יגאל קמחי. אני לא יודע אם מישהו עוד זוכר אותו. אביו היה הסופר דוב קמחי, וגם הוא משך בעת סופרים. הוא היה תקופה מסוימת המזכיר של ויצמן, שוויצמן היה נשיא. והוא סיפר לי את הסיפור הבא, כמובן כל הזכויות שמורות לו, אני לא יכול לא להכחיש ולא לאשר, כי הוא היה שם. הוא מספר שוויצמן עלו חלק גדול מהזמן שהוא היה נשיא, הוא היה חולה. ולפעמים, ככה שהוא התאושש קצת, הוא אמר, ליום אחד לפחות הוא אמר, יגאל, בוא ניסה לראות את הארץ. עכשיו, אצלו לראות את הארץ זה מרחובות, חצי שעה הלוך, חצי שעה חזור, יותר מזה כנראה לא הספיק לו הכוח, אז הם נסעו מרחובות לברטוביה ובחזרה. והם עברו על יד, כבר היה מעברות והיה מפעלי פיתוח וזה היה חורף עם שדות מאוד יפים, ובשלב מסוים הוא אמר לנהג שלו, תעלה את הזכוכית. אתם יודעים, במכוניות האלה היה זכוכית שהפרידה הנהג מלפנים, אני בטוח שלא היה מפתח, ואחר כך היה שניהם הנשיא ויגאל קמחי מזכירו, ומעלים את הזכוכית, וויצמן אומר ככה, יגאל, תסתכל בחוץ, כל מה שאתה רואה זה בן גוריון. מיקי, אתה מוזמן. ידידיי, שלום לכולכם. מספרים שנשיא ארצות הברית שהוא נבחר, אמרו לו, תשמע, אמרו לנשיא האמריקאי, אתה צריך להופיע בסינג סינג. אתם מכירים בית הסוהר הכי נורא והמאחד הכי נוראים באמריקה.
אמר, מה פתאום אני נשיא ארצות הברית, מה פתאום בזה? אמרו כבר, יש כבר התחייבות, אתה חייב ללכת. אמר, אבל אני לא רוצה להופיע בפני כל הרוצחים והאנסים והגנבים. אמרו לו, אין מה לעשות. אז הוא נסע לסינג סינג, אמר לעצמו, איך אני אפתח את הנאום? אני יכול, לא יכול להגיד ידידיי וחיי האמריקאים. לא נעים. אני לא יכול להגיד, אני כל כך שמח להיות פה. לא נשמע טוב. אני לא יכול להגיד, מזה כבר רציתי להופיע אצלכם ולראות אתכם. לא נשמע. אז בסוף הוא אמר להם, אני מאוד שמח שאתם כולכם כאן. אז אני אומר לכם את זה, אני מאוד שמח שאתם כולכם פה. זהו. אם אני אתפתה לציין בתאריכים מתי התחיל עידן בן גוריון בציונות ומתי החלה השקיעה הברורה של ויצמן, הייתי אומר שזה בערך במחצית 1941, כשבן גוריון הגיע לאמריקה, ואז התפתח למעשה האימות, התחיל האימות הגדול בינו לבין ויצמן. תראו, הם היו שני אנשים, קודם כל שונים לחלוטין. ויצמן היה נסיך, מלך, ללא ממלכה, נשוא פנים, מקובל, נערץ לא רק על ידי יהודים, גם על ידי זרים. הוא היה במלחמת העולם הראשונה, הרי כמעט בחלק גדול מהסיבות למתן הצהרת בלפור היו ההישגים של ויצמן עצמו, ההישגים המדעיים והקשר שנוצר בינו לבין הצמרת הבריטית. באותו זמן בן גוריון היה חייל בגדוד העברי או גולה באמריקה, לא היה ביניהם שום קשר ושום מקום להשוואה. ויצמן היה מדען, נואם מדהים, חריזמטי, נאה, גבוה, נשוא פנים. בן גוריון היה קטן, בלי השכלה פורמלית כמו של ויצמן. תוקפני מאוד, מחוספס מאוד, מנהיג פועלים מארץ ישראל. ביניהם לא היה ממש קשר גדול. בן גוריון העריץ את ויצמן, תקופות ממושכות. הוא גם כתב לו מכתבים מלאי הערצה. אתה מלך ישראל, אני אוהב אותך בכל ליבי, בחיר העם, כמו שמוטקה ציין, כל הדברים הללו. ויצמן די זלזל בבן גוריון. הוא אמנם העריך את האנרגיות שלו ואת הצמיחה שלו כמנהיג, מנהיג היישוב, הוא חלק מהיישוב היהודי בארץ ישראל, אבל הוא לא העריך את תכונותיו, את מחשבותיו, ובן גוריון מדי פעם נתן לו גם דלק לדברים האלה בהתפרצויות שלו, כי לבן גוריון היו לפעמים התפרצויות לא סימפטיות, כמו למשל הנאום המפורסם של הגורילך, מוטקה ודאי זוכר וגם רפי, זה ב-1931, כאשר... גורי מי? כן, תכף נגיד, כן. כי זה היה כאשר הבריטים רצו למעשה לצמצם את העלייה לארץ, ואז בן גוריון נאם בפני חבריו במפאי נאום דרמטי, והוא פנה לאנגליה ואמר לה, אמנם את גדולה וחזקה, אבל יש חומר שגם כמות קטנה ממנו מסוגל לפוצץ סלעים גדולים. וזה אנחנו, גורי לך האימפריה הבריטית, מפנינו, כי אז כמה היו בארץ? 150 אלף איש יהודים, 100,000, גורי לך האימפריה הבריטית. ואז בעקבות הנאום הזה נדמה לי שאהרונוביץ' כתב, יש הבדל קטן מאוד בין טרגיזם, טרגיות, לבין גיחוך. אבל זה היה מסוג התפרצויות של בן גוריון, וזה כמובן ויצמן חגג. הם למעשה התחילו לעבוד ביחד ולהכיר אחד את השני יותר טוב מ-1933,
כאשר בן גוריון ותנועת הפועלים ניצחו בבחירות לקונגרס הציוני, בן גוריון נבחר ליושב ראש הנהלה הציונית, ואז באמת גם התחילו להתברר ההבדלים בין השניים. היו, קודם כל היה ההבדל החיצוני. בן גוריון מאוד לא היה לו נוח שהוא עומד ליד ויצמן, ויצמן גדול וגבוה ונאה. אם תשימו לב, בכל הקונגרסים הציונים, כשתהיו פעם קונגרס ציוני, עם בן גוריון וויצמן, ויצמן היה נכנס ומתיישב, ובן גוריון חיכה בחוץ עד שויצמן ישב, כדי לא לעמוד נגד, יחד. כמובן שהוא לא הודע בזה. הוא לא הודע בזה. יש הרבה דברים שבן גוריון לא הודע בהם, והיו צריכים לגלות אותם במאמצים גדולים. אני פה עושה סטייה קצרה, רק לגבי דבר אחד. אני שאלתי את בן גוריון פעם או פעמיים ושלוש, מדוע הוא שינה את שמו מגרין לבן גוריון. זאת אומרת, גרין, בן גוריון, זה אותו דבר. אמרת לו, לא, זה לא אותו דבר, מה אותו דבר? חברך שלמה לוי כתב ספר על ארץ ישראל, מעין חצי רומן, ושם הוא כינה אותך דוד שדה. זה אני יכול להבין, גרין. ירוק, שדה, אף אחד לא מבקש ממך להיקרא מר ירוקי. אבל מה פתאום לגרין בן גוריון? זהו. אמרתי בן גוריון, אולי תסביר לי. אז הוא אומר לי, למה יש לך שיער כזה שחור? היה לי שיער שחור. אמרתי לו, טוב, זה מהבית, אבל למה שינית את שמך לבן גוריון? אז אומר, גם לאמא וגם לאבא היה שיער שחור? אני אומר לו, כן, כן, אבל למה שינית את שמך? הוא אומר, שניהם מבולגריה? אני הבנתי שמהטייש הזה יותר חלב, אני לא אוציא. אז הלכתי לחפש בכתובים, ומצאתי. בן גוריון היה ראש הממשלה האחרון של ישראל העצמאית בזמן המרד מול הרומאים, בירושלים. זה אישור של מה שאני אומר. זה כבר לא אישור. הרגנו את זה לגמרי? לא. אז פשוט בן גוריון, אף פי שלא יודע כל חייו בדבר הזה, הוא לא סתם בחר את השם הזה לעצמו. כי זה היה היעד שלו בחיים. זה גם ההבדל בין חבריו השונים. אחד רצה להקים את הקיבוץ הגדול, אחד רצה להקים את הקבוצה הקטנה, אחד רצה להקים את ההסתדרות, אחד רצה להקים קופת חולים. הוא רצה מהרגע הראשון שעולה לארץ להקים מדינה יהודית. אבל אם נחזור לעניין של ויצמן בן גוריון, הייתי אומר שהחיסרון הגדול של ויצמן היה גם היתרון הגדול שלו. הוא היה כל כך מקובל באנגליה, גם השיג מאנגלים כל כך הרבה. הם התייחסו אליו כאל מלך. יש ארוחת ערב אחת שאני גם מצטט בספר, שבהם בה השתתפו כולם, כל מנהיגי בריטניה, לויד ג'ורג', בלפור, מלקולם, מקדונלד, צ'רצ'יל, ובסוף הארוחה קם צ'רצ'יל ואומר, אנחנו כולנו תלמידיו של ויצמן, אנחנו נעשה כל מה שהוא יאמר לנו, כי הוא המנהיג שלנו. איפה נשמע דבר כזה? אדם זר, שהוא לא, הוא לא אנגלי, הוא לא פוליטי, שייך לפוליטיקה הבריטית, ויש לו מעמד והשפעה אדירה באנגליה. יחד עם זה, העובדה הזאת הפכה אותו, את ויצמן, ללורד אנגלי. הוא היה אנגלי, הוא היה קשור בכל נימי נפשו בבריטים. לא יכולה להתנתק מזה. כל עוד אנגליה עזרה להתיישבות היהודית בארץ ישראל, והיא מאוד עזרה. וכל מי שמדבר היום על התקופה הבריטית, על הבריטים המנוולים, עד 1938-39, אנגליה סייעה ברוחב לב לעליית יהודים לארץ. נדמה לי ב-35,
הייתה, עלו לארץ 65,000 יהודים. ווקוב שהיה, הנציב העליון, אמר זה עוד לא הכל. זה עוד לא הכל. תמך מאוד בעלייה של יהודים לארץ. אבל כל עוד הבריטים עזרו, ויצמן היה בשיא כוחו. כי הוא היה אדם שיותר מכל אחד אחר התאים לשוחח עם הבריטים, לייצג אותנו, את התנועה הציונית ואת הישראלים של, לעתיד בפני הבריטים. אבל ברגע שאנגליה הפנתה עורף, לויצמן כאילו קוצצו הכנפיים. תראו מה שקרה במלחמת העולם השנייה. במלחמת העולם השנייה התחוללו למעשה שלושה תהליכים שבזכותם בן גוריון הפך להיות המנהיג הציוני הראשון במעלה, וויצמן התחיל לשקוע. תהליך אחד היה תהליך מוזר מאוד, שנקרא לו תהליך ביולוגי. מוזר. תראו, כשפרצה מלחמת העולם השנייה, הייתה מנהיגות יהודית וציונית רחבה ומשמעותית. בקצה הימני של המפה היה ז'בוטינסקי, נואם מוכשר, סופר, חריזמטי, עם, ציבור עצום של מעריצים. בשמאל, שמאלה של המפה, הייתה חבורה שלמה. היה דוב הוז, היה אליהו גולום, מפקד ההגנה, היה טבנקין, בן צבי קצת פחות, ומי שהיה, ברל כצנלסון, חברו הנערץ של בן גוריון, האדם היחיד, שהיה מוכן לקבל את סמכותו המוסרית, אם לא את סמכותו המדינית. ובן גוריון. ומעל לכל, הייתה הדמות של מלך ישראל, של חיים ויצמן. תראו מה שקרה במלחמה. 1940, ז'בוטינסקי מקבל התקף לב, מת בניו יורק. בתנועת העבודה, דוב הוז מת בתאונת דרכים. אליהו גולום, התקפת לב. טבנקי נדחק לשולי המפה בגלל התפיסות המדיניות השגויות שלו. וב-1944, באופן פתאומי, ברל כצנלסון. גם הוא הולך. סיפר לי עמוס בן גוריון על הלילה שבו נודע לאביו שברל מת, ואז הוא רצה לראות את הגופה. ולקחו אותו במכונית, הוא היה בירושלים, נסעו כל הלילה, זה הלילה נורא, עם שרה ומחסומים בריטיים. הגיעו לירושלים, ובן גוריון ביקש להישאר לבד עם המת. הוא נכנס פנימה ונעל את עצמו בפנים, כולם התרחקו, רק עמוס ישב ליד הדלת והקשיב, ושמע את אביו פונה אל המת ואומר לו, ברל, מה עשית לי? מה אני אעשה בלעדיך? איך אני אמשיך בלעדיך? ואני זוכר שפעם שאלתי אותו, מתי הרגשת שהיית למנהיג? אז הוא אמר, ביום שראיתי שאין לי עוד את מי לשאול שאלות. עכשיו, בכל התמונה הזאת, סליחה, אתם לא שומעים אותי שם בסוף. אמרתי, מתי היית למנהיג? השיב בן גוריון, ביום, מתי הרגשת שהיית למנהיג? השיב בן גוריון, ביום שראיתי שאין לי עוד את מי לשאול שאלות. עכשיו שמעתם? כן, סליחה. אני אנסה להרים את הכל, או לשחק עם הדבר הזה כמה שאני יכול יותר. עכשיו, כל הדברים האלה קרו, וכמובן, ויצמן, המנהיג הבלתי מעורער, חלה, כמעט ואיבד את מאור עיניו. בנו מיכאל נפל בקרב האווירי על בריטניה, ובסוף המלחמה ויצמן היה איש שבור, זקן, חולה, שכבר לא היה אותו ויצמן מהימים הקודמים. זה תהליך אחד, אני קורא תהליך ביולוגי כי הוא מאוד מוזר, אבל בסוף התהליך הזה בן גוריון מגיח כמנהיג יחידי, מכל החבורה. היה גם אבל תהליך היסטורי חשוב מאוד. במהלך המלחמה התגלעו שלושה ויכוחים מהותיים
בין בן גוריון לבין ויצמן. הוויכוח הראשון היה מי תהיה המעצמה הראשה בעולם אחרי המלחמה. ויצמן, אתם יכולים לנחש מה שהוא אמר? כמובן אנגליה, היא תמשיך. הוא עוד ב-1945 הסביר לידתו בפי שעכשיו אנגליה אחרי המלחמה תשלוט על כל אפריקה ומשום כך היא תהיה זקוקה לבסיס בארץ ישראל. ויצמן היה משוכנע שאנגליה תמשיך למשול בעולם. היא תהיה המעצמה הכי חשובה בעולם. בן גוריון אמר לו לא, אמריקה. והמשמעות של זה, על מי עלינו להטיל יהבנו כדי להגיע למדינה יהודית. ויצמן אמר אנגליה כמו תמיד, בן גוריון אמר לא, אמריקה, היא תהיה החזקה ביותר, היא תהיה המעצמה הראשית. ובוויכוח הזה בן גוריון צדק וויצמן טעה. הוויכוח השני, איפה נמצא הרזרבואר, המאגר של יהודים שיכולים לבוא ולסייע לנו להשיג מדינה יהודית? ויצמן אמר יהודי אירופה. בן גוריון אמר יהודי אירופה הלכו, אין יהודי אירופה, צריכים לפנות ליהודי אמריקה. ויצמן מאוד לא אהב את יהודי אמריקה, הוא טען שהם שטחיים, שהם קיצוניים, מפגינים, עושים רוח, שולחים מכתבים לקונגרסמנים שלהם, הוא לא סבל את זה. ויצמן העדיף את הדיפלומסי עם דה סלון, כן? שזה יהיה משהו יותר מעודן, שמשוחחים עם מנהיגים ומגיעים למסקנות, לא שכל מיני המונים עושים רוח. בן גוריון אהב את יהודי אמריקה דווקא בגלל זה. הוא אמר אנחנו צריכים כוח תוקפני, שיעשה רעה שלא יפחד, להפגין ברחובות, לכתוב לקונגרסמנים, לפנות לבית הלבן, לעשות באמת מאבק למען מדינה יהודית. וגם בנקודה הזאת, בן גוריון צדק וויצמן טעה. והוויכוח השלישי ואולי החשוב מכולם, מתי עלינו להקים מדינה יהודית? ויצמן היה בעל התפיסה ההדרגתית והשקטה. כלומר, במילים אחרות, הסיסמה הקצינית הקלאסית, עוד עז ועוד דונם. נביא עוד יהודים, נקים עוד מיני יישובים, ואז יום אחד זה כבר יבוא מאליו. הוא גם דיבר על פרק זמן לפחות של כ-10 שנים בין סוף מלחמת העולם עד שתקום מדינה יהודית. זה מה שאמר לו צ'רצ'יל והוא חזר על זה. בן גוריון ראה שיש חלון הזדמנויות בלתי רגיל בסוף מלחמת העולם השנייה. הוא הבין שהיום העולם מבין את העוול הנורא שנעשה לעם היהודי ויש בו תחושה של אשמה ושל הצורך לעשות משהו בשביל העם היהודי. ומשום כך עלינו לנצל את ההזדמנות הזאת כי היא לא תחזור והיום להיאבק למען מלחמה יהודית. אתם יודעים מה? אני אצטט פה את ביסמרק. ביסמרק שהקים את המדינה הגרמנית אמר פעם מי הוא מנהיג, מי הוא מדינאי? מדינאי הוא אמר זה אדם שרובץ ליד השביל שבו עומדת לעבור ההיסטוריה וכאשר היא חולפת על פניו עליו לזנק ולאחוז בשולי סלמתה. אם יקפוץ מוקדם מדי או מאוחר מדי הוא ייפול על פניו ויתרסק. אבל אם הוא יקפוץ ברגע הנכון, אז הוא יוכל להנהיג את ההיסטוריה אל היעד שלו. וזה מה שעשה בן גוריון ביוני 1942, כאשר בוועידה ציונית נשכחת של 601 ציונים אמריקאים במלון בילטמור בניו יורק, היום כבר לא קיים, הוא הגיש את תוכנית בילטמור להקמת מדינה יהודית, קהילייה יהודית, מיד אחרי המלחמה. עכשיו תגידו, מה, ומה ויצמן לא רצה? לא רק שהוא רצה, אלא שהניסוח היה כמעט זהה
של יעדו של ויצמן ויעדו של בן גוריון. גם ויצמן דיבר על קהילה יהודית אחרי המלחמה. יש מסמכים מ-41, מאמר של ויצמן ב-Foreign Affairs, בפתאון הזה, שבו הוא דיבר גם כן על זה. אבל היה ביניהם הבדל תהומי אחד. ויצמן התייחס לתוכנית בילטמור כעוד הצהרה בשורת מאות ההצהרות הנבובות של קונגרסים ציוניים, שאין להם שום משמעות. בן גוריון לקח את זה ברצינות. זה היה ההבדל הגדול בין השניים. שניהם אמרו, כן, אנחנו עושים מדינה יהודית, כן, מיד אחרי המלחמה. ויצמן לא התייחס לזה ברצינות. בן גוריון כן. ובן גוריון, במהלך השנים שאחרי זה, הצליח להפוך את תוכנית בילטמור ואת היעד להקים מדינה לדגלה של התנועה הציונית ולדגלו של היישוב היהודי בארץ ישראל. אנחנו כולנו שואפים להגיע למלחמה, למדינה כזאת. ויצמן, ידידה, התייחס לזה באמת בזלזול. אני רציתי פה להביא איזשהו ציטוט ממנו. ויצמן כותב בעיתון ביצרון, תוכנית בילטמור שהוכרז עליה בתופים וחצוצרות התבלטה עד מהרה כחזון תעתועים והביאה אחדים מחבריה עד לטרון. לטרון היה המקום שבו בשבת השחורה הנודעת הבריטים מסרו את ראשי הישוב. זה כותב ויצמן כבר אחרי לטרון, אחרי המלחמה. והוא ממשיך ואומר במאמר מ-1947, צוק גיברלטר שעליו אני מבסס את התוכנית המדינית שלי הוא שיתוף הפעולה עם אנגליה. כמו שאתם רואים, הוא פשוט לא יכול היה להתנתק מהקשרים הבריטים. בתוך זה היה גם תהליך נוסף שכדאי להזכיר אותו. מלחמת העולם השנייה שמה קץ לעידן שבו פרח ויצמן. קץ לעידן של הנועם, של ההליכה השקלבה, השקטה, השיחות עם מנהיגים, סוג מסוים של מנהיגים, אורח מסוים של התנהגות. התחילה תקופה חדשה, אלימה יותר, תוקפנית יותר, בוטה יותר, ולתקופה הזאת ויצמן לא יכול היה להסתגל. עכשיו, בתוך זה גם התפתח הריב והעימות החריף ביותר בין שני מנהיגים ציוניים, וזה היה העימות ויצמן-בן גוריון. בן גוריון תקף את ויצמן באופן, הייתי אומר ככה, היחס של בן גוריון לויצמן היה יחס דו-ערכי, דואלי. מצד אחד, הוא לא חדל גם לכתוב, גם לומר וגם לחשוב. וטוב עשה מאוד כשהוא הביא לכם את הציטוט מכל ישראל, על כך שויצמן הוא בפסגה. ויצמן הוא המלך שלנו. ובגינון חזר על זה הרבה מאוד פעמים. וגם במכתבים לויצמן. כתב לו, אני אוהב אותך, אתה מלך ישראל, אתה בחירנו. יחד עם זה, ביקורת הולכת וגוברת. כי ויצמן באופן ממש עקבי התנגד לכל האקטיביזם שהתפתח אז בארץ. הוא התנגד למאבק המזוין נגד הבריטים. הוא דרש את פיטורי סנה מתפקידו בראש המפקדה הארצית של ההגנה. הוא התנגד לביצועים של ההגנה, ליל הגשרים, ליל הרכבות, הפריצה ללטרון, לעתלית. כל הדברים האלה לא היו לרוחו של ויצמן. וכאשר במפגשים ציוניים אנשים מחו על השבת השחורה או על המאסרים האחרים, הוא היה אומר להם, מה אתם רוצים? מה אתם רוצים מהבריטים? אתם מפוצצים קשרים ואחר כך אתם רוצים שהם ישבו בשקט? כל פעם הוא הופיע כמסביר או כמגן הצד הבריטי. הוא היה שייך לעולם אחר ובן גוריון אחר. עכשיו, בן גוריון יצא נגדו בהתחלה מפני שהייתה לויצמן תכונה, וזו עובדה, שהוא לא אהב להתייעץ
ולא אהב להיות, לשתף אנשים אחרים במדיניות שלו. הוא אמנם היה נשיא הסתדרות הציונית, אז הוא הלך לפגישות עם שואי עולם על דעתו, מתי שהוא רצה, מתי שהוא הצליח להשיג פגישות, לא התייעץ לפני הפגישה, לא התייעץ אחרי הפגישה, גם כמעט ולא דיווח על תוכן השיחות. הוא הלך לפגישה עם רוזוולט באמריקה, הוא הלך לפגישה עם נורד הליפקס, שהשגריר הבריטי בוושינגטון, והיה למעשה שר החוץ לשעבר. הוא הלך לכל מיני פגישות, לכל מיני מגעים, שעליהם הוא בכלל לא רצה להתייעץ. הוא גם יצא בכל מיני הכרזות, שאחר כך היו צריכים משה שרתוק ושדוד בן גוריון לרוץ אחריו ולכבות את השריפות. כי ויצמן, הוא גם הודע בזה כמה פעמים, שהוא לא תמיד אחרי, הוא אומר לפעמים דברים באופן ספונטני, ועליהם הוא אחר כך מצטער מאוד. והדברים הגיעו לפיצוץ הראשון בארצות הברית, ב-42, כשבן גוריון כתב מכתב חריף לחברי ההנהלה, ואמר, ויצמן חייב לדווח, אני יושב ראש הנהלת הסוכנות, אני לא יודע על הפגישות שלו. ואם אני יודע, אני יודע תמיד לאחר מעשה, אני לא יודע מה נאמר בהם. לפעמים הוא יכול להגיד שם דברים לא סימפתיים, מה שקרה כמה פעמים, וכשאני אבוא עכשיו לארץ, כשאני אחזור לארץ, חברים ישאלו אותי, מה היה בשיחות של ויצמן עם רוזוולט, עם זה, עם צ'רצ'יל, עם כל האנשים האלה, הוא אומר, אני לא יודע מה להגיד. אני לא יודע מה להגיד. והייתה ישיבה של אותה ועדה, של קבוצת מנהיגים ציוניים בארצות הברית, עם ויצמן, ובן גוריון תקף אותו בנושאים האלה. ויצמן השיב לו בחריפות רבה, ואומנם בן גוריון שפך את דבריו, אבל ויצמן תקף אותו באופן אישי, בצורה שללא תקדים. אפילו היום, דווקא כשהתחילו כל המלחמות, מלחמות היהודים, תראו מכתב שכתב ויצמן לחברי ההנהלה הציונית. התבוננתי בבן גוריון בשימת לב בזמן שהותו כאן, באמריקה. התנהגותו הזכירה באורח מכאיב דיקטטור קטן, טיפוס שאתה פוגש לעתים כה קרובות בחיים הציבוריים כעת. הם כולם בנויים באותה צורה ברורה. חסרי חוש הומור, דקי שפתיים, מוגבלים מבחינה מוסרית, פנאטים ועקשנים, כפי הנראה מתוסכלים באיזו שאיפה, ואין דבר יותר מסוכן מאיש קטן המטפח את תרעומתו באורח מופנם. אני אפילו לא שמעתי את ביבי אומר את זה על אין עתיד או להפך. תראו איזה דברים. דיקטטור קטן, דק שפתיים, פנאטי. ואחר כך הוא אומר שהנה, בנוגע לתפיסתו של בן גוריון על צבא עברי קבוע, קובע ויצמן שרעיונות ז'בוטינסקי, אני מצטט, היו רק מים וחלב לעומת דעותיו. כלומר, הרבה יותר קיצוני מז'בוטינסקי. והוא מאשים את בן גוריון בפשיזם מסוכן. חברים יקרים, פשיזם מסוכן במלחמת העולם השנייה, זה הייתה, הייתי אומר, הייתה אמירה קיצונית מאוד. ממתי המכתב? 42. בעיצומה של המלחמה. אחרי הריב שהיה ביניהם שם. אז בן גוריון אמר, ויצמן צריך להתפטר, בן גוריון הודיע כמה פעמים שהוא מתפטר, הוא חזר לארץ, והייתם צריכים לראות את המכתבים של ויצמן וחברו וייסגל, עוזרו המפורסם, מאיר וייסגל, שאחר כך היה נשיא מכון ויצמן, תיקחו אותו מכאן, תחזיר אותו לארץ, תסלקו אותו מאמריקה, הוא רק מזיק. באותו זמן בן גוריון באמת ארגן את יהודי אמריקה לתמיכה בהקמת מדינה. והוא מצא אז קשר עם הרב סילבר ועם קבוצות שחלק מהם היו באמת קיצוניות מבחינת התפיסות, אבל הצליח לבנות מערכת עצומה של תמיכה במדינה היהודית. ובאמת
בסוף ויצמן, וזה אולי יצחוק הגורל, ויצמן אישית רץ לסדר לבן גוריון מקום במטוס כדי שיקחו אותו משם. והוא אמר את זה, הוא גם כמר וכתב, ואמר גם לבאפי, להחזיר אותו, להחזיר אותו, להחזיר אותו. שלא יהיה פה, שלא יפריע. זה למעשה היה המשבר הגדול בין השניים. ואחר כך כל אחד שיחק את משחקו. בן גוריון גייס את ההנהלה הציונית בארץ, הנהלה של מפלגתו גם, ודרש מויצמן לבוא לישראל למפגש עם ראשי התנועה. ויצמן לא רצה להתעמת עם בן גוריון במגרשו שלו. אז בהתחלה הוא היה חולה, אחר כך הוא אמר שאשתו חולה. הוא מצא 20,000 תירוצים לא לבוא לארץ. באמת נהדר מארץ תקופה ממושכת מאוד, עד 44. בארץ גם לבן גוריון הייתה התנגדות רבה בנושאים של הויצמן. כי ויצמן, אתם יודעים, מנהיג גדול, גם כשהוא שוקע, אורו עדיין נשאר באוויר ולוקח הרבה זמן עד שהוא מתפוגג. וגם בארץ הייתה תמיכה גדולה לויצמן. אל תשכחו, אנשים כמו שפרינצק, כמו קפלן, שרטוק, ששרת לימים, אבן, כולם היו, ברלוקרה, כולם היו אנשיו של ויצמן. ברל כצנלסון, חברו אותו של בן גוריון, אמנם תמך בבן גוריון, וגם בביקורת שלו על ויצמן, אבל הוא אמר, עכשיו אתה כל זמנך, ואת כל מרצחה, אתה מוציא על הוויכוח עם ויצמן? העולם במלחמה, היהדות נכחדת, בסתיו של 42 כבר קיבלו את האינפורמציה על מה שקורה בפולין, כאשר הגיעו לארץ 16 נשים ישראליות בעלות דרכונים בריטיים, שהוחלפו על ידי הגרמנים תמורת שבויים גרמנים, והן סיפרו על הגטאות ועל החיסולים, ופתאום ראו את הדברים הנוראים שקורים. אז אמר, הוא אומר ברל, הוא אמר את זה גם בכמה מפגשים, מה בן גוריון מתעסק בזה? יש דברים הרבה יותר חשובים להתעסק בהם. אבל למעשה זה אכל את בן גוריון. ומה שקרה, ויצמן גם מצידו, הזמין את משה שרת, שהיה ראש המחלקה המדינית בסוכנות, ועוזרו הקרוב של בן גוריון. הזמין אותו לבוא להיפגש איתו בארצות הברית. בן גוריון אמר לו, אתה לא נוסע. בשום פנים ואופן. אתה לא נוסע לארצות הברית. כי הוא מיד הבין את התמרון, שויצמן רצה לנתק את שרת ממנו. שרת התחייב שהוא לא נוסע לארצות הברית. והוא נסע ללונדון. בלונדון הוא שקל שוב, כי ויצמן המשיך ללחוץ, ובסוף הוא נסע להיפגש עם ויצמן בארצות הברית. ובן גוריון השתולל, ושרת מספר שכשהוא חזר, זה היה כבר עולם אחר. בן גוריון כבר לא קרא לו משה, קרא לו שרטוק. ואומר, היחסים שבינינו היו כאילו, הוא אומר, הוא דימה את זה לאיזה אגרטל יפהפה, עשוי מחומר מבריק ויפה, והוא אומר, האגרטל נסדק. ואת הסדק הזה כבר לא יכולתי למחוק. אז אחרי כמה זמן, הוא כתב מכתב מאוד מאוד כואב לבן גוריון, ואז בן גוריון צלצל לו בבוקר, קול צרוד, נשמע כאילו לא ישן כל הלילה, והוא קרא לו שוב משה. אבל היחסים לא שבו לקדמותם. ואז שרת נסע ללונדון, ויצמן בינתיים חזר ללונדון, שרת נסע ללונדון לפייס בין השניים, והגיע לאיזושהי נוסחה של פיוס. והוא שלח אותה לבן גוריון, ובן גוריון קיבל את זה, בן גוריון עמד אז להתפטר, בן גוריון החליט שהוא מתפטר מנהלת הסוכנות, אבל אז הוא החליט לחזור בו בזכות זה שויצמן קיבל את הפשרה. עכשיו אבל ויצמן התנפל על שרת. וזעם עליו על שהוא שלח את הניסוח הזה שלא היה בדיוק משהו עסקי. ושרת אומר לויצמן, כתב לויצמן, אומר, תשמע, קודם באתי לניו יורק, אז בן גוריון כעס עליי. עכשיו כתבתי מלונדון לבן גוריון, אז אתה כועס עליי. הוא אומר, שניכם, שני אנשים הכי קרובים לי, אתם שניכם כועסים עליי, אבל אני אמשיך בדרכי.
וכמובן נסתיימה המלחמה, והשאלה הייתה לאן הולכים הלאה, ושוב התגלה הוויכוח החריף בין ויצמן לבן גוריון, וזה באמת ויכוח חריף, זה היה ויכוח מהותי. מצד אחד, האדם עם תחושה של דחיפות עצומה, וזה מה ששאל תאר על בן גוריון בתקופה הזאת, דחיפות, כמה שאפשר יותר מהר לצאת ולהקים מדינה. בשבילו זה היה חייב להתקיים, לקרות עכשיו. במצד שני, ויצמן שהיה לו זמן, שלא ראה שום דחיפות, שנפגש עם האנשים, נפגש עם המנהיגים, דיבר איתם על כל מיני רעיונות, על פדרציה ערבית, על אולי אבן סעוד מסעודיה, שאולי תנו לו כך וכך מיליונים, ואז הוא יתמוך בנו. זה היה שני עולמות שונים. עכשיו, אצל בן גוריון, אצל בן גוריון, הדחיפות הזאת הייתה הדבר העיקרי. ומה שמעניין מבחינה הזאת, שכאשר התחיל המאבק באום על הקמת מדינה יהודית, מי שלא השתתף במאבק הזה ולא התייחס אליו כמעט בכלל, היה בן גוריון. לא, בן גוריון באמת כבר אז חשב על אום שמום, לא חשב שההחלטה של אום תהיה חשובה, הוא הגיע למסקנה שהמדינה היהודית קום תקום, לא יעזור שום דבר, ואנחנו צריכים להכין את הכוח הצבאי שלנו. וזה הדבר היחיד שיביא לידי הקמת מדינה יהודית, הקמת כוח צבאי ישראלי, ארץ ישראלי, שיוכל לבעשה לבצע את המהלך של הקמת מדינה. ויצמן את הנושא הזה בכלל ראה כדבר לא טוב, הוא לא רצה שום דבר שיש בו חריגה מהשלום. כלומר, לא לפגוע בשלום, רק בדרכי שלום, בדרכי נועם. ואתם רואים פה דמות באמת ששייכת לעולם אחר, לעולם שבין שתי מלחמות העולם, ולא תופסת את השינוי המהותי שחל גם בארץ ישראל, גם בעולם, גם בין המעצמות הגדולות, והוא קשור עדיין למה שהיה. ואז בקונגרס הציוני, בבאזל, קונגרס ה-22-46, שוב פרץ הוויכוח בין ויצמן ובן גוריון, ובן גוריון בהתחלה הובס, כי בוויכוח הזה מול ויצמן, בן גוריון לא רצה שייבחר לנשיא יותר, ובכך זכה לתמיכת החברים שלו במפאי, במשלחת הארץ ישראלית. זכה לרוב, והם הביאו את זה בפני מועצת מפאי העולמית, תנועת הפועלים העולמית. ושם היה למפאי, שם מפאי הייתה במיעוט 30% מול 70%. ובהצבעה שהייתה שם, ויצמן זכה לרוב. כלומר, כן התמחו בויצמן. ואז בן גוריון הלך למלון, התחיל להרוז, הוא עוזב את הקונגרס. שמעון פרס ומשה דיין, ונדמה לי עוד מישהו הגיעו, באו לביתו של, לחדר של בן גוריון, רואים אותו אורז מזוודה, לאן אתה הולך? אני עוזב, אני הולך להקים תנועה ציונית אחרת, כי התנועה הזאת בגדה בדרכה. הם לא רוצים מדינה. ואז הם ישבו ושכנעו אותו, ובלילה נערך ויכוח פומבי גדול בין בן גוריון לבין קפלן. קפלן היה האיש של ויצמן, ובוויכוח בסוף בן גוריון ניצח, וויצמן שם תנאי לכך שהוא ימשיך להיות נשיא ההסתדרות הציונית, אם הקונגרס יחליט שמקבלים את ההזמנה הבריטית למסע ומתן בקשר לאחת התוכניות הקיקיוניות של מוריסון גריידי, שייסו לדבר עם הבריטים בלונדון. והנושא הזה הוא עלה להצבעה, ובנושא הזה ויצמן נפל. כלומר, הקונגרס התנגד לשיחות עם הבריטים. אולי האירוניה הייתה שבסופו של דבר, אחרי שויצמן לא נבחר לנשיא, בן גוריון נסע ללונדון, כן שוחח עם הבריטים. אף על פי שהוא בא כבר מנקודת מוצא אחרת. זה למעשה היה סופו של ויצמן, גם מבחינה ציבורית. היו לו עוד שתי הבלחות, הייתי אומר, בשנים שאחרי זה במאבק להקמת מדינה. האחת הייתה,
פגישתו עם טרומן, עם הנשיא ארצות הברית טרומן, שבה הוא הצליח לשכנע את טרומן לתמוך במתן הנגב למדינת ישראל במסגרת החלוקה. והדבר השני היה כאשר משה שרת נפגש עם ג'ורג' מרשל, שר החוץ האמריקאי, ב-8 במאי 1948, כשעוד לא הייתה החלטה פורמלית של היישוב להקים מדינה. וזו הייתה השיחה, הייתי אומר, הקשה ביותר שהייתה אי פעם למנהיג ישראלי עם מנהיג אמריקאי, אפילו יותר גרוע מביבי ואובמה. בפגישה הזאת אמר מרשל לשרת, אל תעיזו להקים מדינה, ישחטו אתכם, יחסלו אתכם, ואנחנו ארצות הברית לא ניתן לכם ולו כדור אחד להגנתכם. אנחנו מטילים אמברגו טוטלי על משלוחי נשק למזרח התיכון. שרת ממש נחרד, יצא החוצה עם התחושה שזהו, לא צריך להקים מדינה עכשיו, כי מרשל הציע אולי ללכת לנאמנות זמנית, כל מיני תוכניות. ושרת כתב אז מכתב לידידתו יולנדה הרמור בקהיר ואמר, אנחנו עומדים לעשות טעות גדולה. וכשהוא הגיע לניו יורק, פגש אותו דוד הכהן, אחת הדמויות הכי צבעוניות במפאי, אחר כך היה, אולי זכור לכם, שהיה אחר כך שגריר בבורמה, ואחר כך הוא היה יושב ראש ועדת חוץ וביטחון. אני זוכר שפגשתי, הוא כבר היה בן 80 ומשהו, ושאלתי אותו, דוד, מה שלומך? הוא אומר, אצלי כל המערכות פועלות, כולל מערכת הלילה. אבל דוד הכהן פגש את שרת בשדה התעופה בניו יורק, ואמר לו, משה, מה אמר לך מרשל? שרת תפס אותו בדשי המקטורן, ודחף אותו לתוך תא טלפון. אתם זוכרים את הדבר הזה? פעם היו תאי טלפון. והוא אמר לו, דוד, זה נורא. ישמידו אותנו, יחסלו אותנו. אז הכהן אמר לו, משה, אל תיפול רוחך. זה עכשיו או לעולם לא, זה הרגע. וויצמן שכב חולה בניו יורק, אבל הייתי אומר שהוא כבר חזר לעצמו. והוא שלח מסר לשרת, שאמר בצורה הרבה יותר בוטה מאשר אני מצטט, אל תעשה במכנסיים. וייצמן דיבר בצורה, כתב לו בצורה הרבה יותר חריפה, אני לא רוצה להיכנס לזה. עכשיו, זה הרגע להקים מדינה. ואכן, שרת חזר לארץ, אני לא אכנס לכל הסיפור, והוא קיבל את דעתו של בן גוריון בעניין הזה. ואז הוקראה מגילת העצמאות, חתם מי שחתם, ודוד בן גוריון דאג שוויצמן... ולא חתם מי שלא חתם. לא חתם, בדיוק. לא חתם מי שלא חתם. ויצמן לא חתם על מגילת העצמאות. זה דבר די מקומם, אבל חבר'ה, יש פה עירוב כל כך עמוק ומורכב של סנאות, או של, הייתי אומר, תינות ועימותים אישיים עם עימותים מהותיים. אז שאלו את בן גוריון, למה אתה לא, למה שוויצמן לא יחתום? כי הוא לא היה בארץ באותו זמן. אז בן גוריון אמר, רק חברי מועצת העם, רק הם רשאים לחתום על מגילת העצמאות. בסדר. וכשוויצמן בא, התחיל המאבק, כלומר, למינויו, לבחירתו, כנשיא המדינה. וויצמן אמר למקורביו, גם כתב את זה, שהוא רואה את מינויו כנשיא בעל סמכויות, כמו הנשיא האמריקאי, כמו נשיאים שיש להם באמת, שמנהיגים את המדינה. ובן גוריון אמר מלכתחילה, שנשיא המדינה יהיה כמו בצרפת. כלומר, בעל מעמד, צרפת של הרפובליקה הרביעית, לא של דגול. לא מעמד מפואר, חשוב, אבל שום סמכות. ובן גוריון אז, ואז ויצמן אמר את הדבר המפורסם, כאשר הוא נשאל על מה הוא עושה כנשיא, אז הוא אמר, הדבר היחיד שבן גוריון מרשה לי לעשות, שמרשה לי לדחוף את האף שלי לתוכו, זה הממחטה שלי. זה הממחטה שלי. המקום היחיד שבו מותר לדחוף את חותמי, את הפי, הוא הממחטה שלי.
כלומר, שום השפעה על הנושא הפוליטי, שום דבר. והוא קרא לעצמו גם, גם יגאל קמחי קרא לו גם בספר שהוא כתב, על האסיר מרחובות. הוא ישב במכון ויצמן, לא השתתף בישיבות ממשלה, אבל בשביל התוכנית שלפחות הוא השתתף, הוא השתתף פעם אחת בישיבה אחת, ולא השתתף בישיבות ממשלה, ולא השפיע על מהלך העניינים בארץ, והלך ושקע עד פטירתו. בן גוריון המשיך לתת לו כבוד, במונחים, הייתי אומר, מוגבלים במידה מסוימת, גם בנאום הזה שצוטט ברדיו, שהוא דיבר על ויצמן, הוא לא שכח להזכיר שקיבלו או לא קיבלו את דעותיו. כלומר, הוא תמיד דאג לכך שאנשים ידעו שויצמן לא בדיוק היה מקובל בכל מה שהוא רצה ואמר, מה שנכון. אבל בסופו של דבר, בן גוריון ניצח בוויכוח מהותי שהיה לו עם ויצמן, וזה היה גם חילוף הדורות וחילוף המנהיגות בתנועה הציונית ובמדינת ישראל. תודה רבה לכם. יש לך שאלות? שאלות אני מציע בסוף, ועכשיו נעבור לדובר השני, דוקטור רפי מן. לפני שאני מציג אותו ואת הדברים שלו, אני רוצה מיקי להעיר שתי הערות בהמשך הדברים שלך. אחד על החתימה, חתימת מגילת העצמאות. אתה יודע, אני באחרונה עסקתי בספר שיצא זה עתה בשם יום שישי הגדול, יש שם הרבה פרשנות על המגילה, ובמגילה יש חור באות ו'. עכשיו, החורים הם לא מקריים, כי לא כולם חתמו, הירושלמים לא יכלו להגיע, אז השאירו להם כזה מין רווחים שהם מילאו אותם. אבל גם אחרי הרווחים האלה באות בין ד' דובקין לו' וילנר, יש חור גדול יותר. ובאו אליי גם כל מיני אנשים ואמרו לי, זה המקום שבן גוריון השאיר לויצמן. אבל אם הוא השאיר לו, אז הוא לא התכוון שהוא יחתום. לא, ורפטיק זה אחרי וילנר, מבחינת א' ב', כן. בכל אופן, זה המצב, לא חתם. ודיברו אחרי זה הרבה פעמים על אולי שהוא יוסיף. אגב, על עוד איש אחד אחר כך ביקשו רטרואקטיבי להוסיף. בגין. אבל לא הוסיפו. זה דבר אחד. דבר שני, אני מוכרח לספר משהו מידע אישי שמאוד מחזק את הדברים שלך. אז לא הבנתי אותם, אני מודה. בשניים, בנובמבר 49, ויצמן כבר הנשיא, ונחנך מכון ויצמן ברחובות. זאת אומרת, הרשמית מכון זיו החליף את שמו למכון ויצמן, בהשתתפותו של ויצמן, בן גוריון היה שם, ואני כנער הייתי בצד שם, עמדתי בצד. עכשיו, אני זוכר את הסיטואציה, ויצמן היה צריך לעלות על במה נמוכה, הוא לא ראה פחות או יותר כלום, או מעט ראה, ואחר כך גם הצלחתי, היינו שם כמה חבר'ה, הצלחנו לראות את הניירות שלו עם אותיות בגודל כזה, והוא היה צריך להתקדם לבמה הזאת והיה לו קשה, בן גוריון נתן לו יד והוליך אותו, יש תמונה. עכשיו אז חשבנו שזה מחווה באמת ג'נטלמנית, היום אני שם לב שהוא בעצם הוביל אותו. וזה היה המצב. עכשיו, קרה גם דבר מאוד מעניין. ויצמן עלה על הבמה, התחיל לדבר, השמש עמדה לשקוע, והשמש הייתה לו בעיניים. עכשיו, לא רק שהוא לא ראה כלום, אז גם השמש סינברה אותו, ואז אני זוכר את האמירה שלו פחות או יותר, שהוא אמר... את הבמה, איך היא תעמוד. ויצמן אמר אז את המילים האלה פחות או יותר, התכוונתי לקרוא את הדברים מהכתב, אני לא יכול כי אני לא רואה אותם, אני אגיד כמה דברים מהלב. ואז הוא אמר שם מה שהוא אמר, אבל אני תמיד זוכר את התמונה שבן גוריון נותן לו יד אנגז'ה ובעצם מוביל אותו. אני שואל את פרופסור מיכאל בר זוהר, לאלן מיקי, כמו שאתה קראת לו, מה הייתה, רגע, אני נותן לו לעבוד בלי, כן, שאל. מה הייתה עמדתו של ויצמן שפרצה מלחמת העולם ובן גוריון נשאל את
שאלה מפורסמת, נתן את התשובה המפורסמת, מה אנחנו נעשה, מצד אחד בשואה, מצד אחד מלחמים בהתנסות האחרת, בעבר, אחרי שעבר, אני בטח לא זוכר את זה בעל פה. האם ויצמן אימץ את הקו ה... בתוך קו הזה, המיוחד הוא שהוא חייב להתחיל. לא, ויצמן לא היה שותף לקו הזה. ויצמן... אולי תגיד, מה בן גוריון הציע? בן גוריון אז אמר, את המימרה המפורסמת, נלחם בהיטלר כאילו אין ספר לבן, ונעזור לבריטים ללחם ונלחם בספר הלבן, כאילו לא הייתה מלחמת עולם. לא הצלתי, זה הייתי בטוח שכולם יודעים מה לא... אכן, אכן. אבל בנושא הזה ויצמן לא התייחס. ויצמן כל הזמן ניסה לקיים את הקשרים עם אנגליה ולדבר על ליבם של הבריטים. הוא לא דיבר, כל ההתבטאויות שהיו על מלחמה אקטיבית, על מאבק אקטיבי, לא היו מקובלות על ויצמן. בפירוש לא. גם העניין שבן גוריון רצה להקים צבא בריגדה, דיוויזיה למעשה, אוגדה יהודית מארץ ישראל, וחשב שבסופו של דבר, עם האוגדה הזאת אחרי המלחמה, נוכל לכבוש את הארץ. ויצמן התנגד בקיצוניות לעניין הזה. ומשום כך גם, כמו שאתם יודעים, כ-20 אלף חיילים ארץ ישראלים השתתפו במלחמה במסגרת הצבא הבריטי. והבריגדה היהודית, הוקמה רק ב-1944, והם זכו רק להגיע לאיטליה, וכמעט לא השתתפו בהקרבות. בהקשר הזה, אני רוצה לשאול, מתוך התרשמות שהייתה לי מהספר בפנקס שירות של יצחק רבין, שבן גוריון בעצם גילה העדפה ליוצאי הצבא הבריטי, לעומת הפלמ"ח, גם ההגנה. איכשהו, אני לא חושב שיש פה איזושהי סתירה, אבל נדמה שלבן גוריון הייתה אולי הערצה מיוחדת, ואולי הוא חשב ששם בצבא הבריטי, למרות היחס שלו בכלל, שם יכולים לחנך לוחמים טובים בזה. אין ספק. העניין הוא כזה, בן גוריון הבין לפני חבריו, זה אולי דבר מפתיע, אולי אני אתן איזה הקדמה קצרה, יש לי כמה דקות. ב-1947, בן גוריון היה בסך הכל בן 61, הוא החליט שהוא יהיה איש ביטחון, הוא קיבל את תיק הביטחון בסוכנות, הוא קיים מה שקראנו לו סמינר בן גוריון בבית הזה, שהוא זימן אליו כל מי שאי פעם עסק בנושאים ביטחוניים, נלחם בצבא הבריטי, נלחם בבריגדה, היה בפלמ"ח, היה אפילו בצבא הצער, מלחמת העולם הראשונה. ופשוט סחט מהם כל טיפת מידע על עניינים צבאיים. כלומר, מה זה פלוגה, מה זה מחלקה, מי מסתער ראשון, מה זה כוח מסייע. קרא גם את, כמובן, את קלאוזוויץ וכל המומחים הצבאיים. והוא הגיע למסקנה מאוד מעניינת. הוא כינס את ראשי ההגנה שהיו אז הצבא במחתרת וכללו גם את הפלמ"ח מבחינה מסוימת ואת ראשי מפא"י, כי זה הכל מעורבב, באולם נחמני בתל אביב. והוא ביקש לדעת מה המצבה, כמה הנשק יש לנו. ויוסף אבידר, שהיה אחד מחמשת האלופים, חמשת האלופים היו אבידר, צדוק, ידין, בן חור ואיילון. מי? איילון. אחר כך בעיריית תל אביב, בתפקיד של איזה. אלה היו חמשת ראשי האגפים של ההגנה. עלה אבידר ואמר, יש לנו כך וכך רובים, כך וכך אקדחים, כך וכך כדורים, כך וכך סטנים. הסטנים היו תת-מקלעים תוצרת הארץ, שבפלמ"ח אמרו שההבדל בין סטן למטאטה, זה שמטאטה יורה ראשון. ואז פתאום קפץ בן גוריון לבמה, אמר, מה? ואיפה הטנקים? איפה תותחים? איפה אווירונים? באולם פרץ צחוק. אלחנן ישי, שהיה רק חוזרו של בן גוריון, סיפר לי שהם ברחו עם כמה חברים החוצה כדי לא לצחוק בפניו של בן גוריון. ולבמה עלה
נדמה שזה היה גלילי. אמר בן גוריון, על מה אתה מדבר? איזה טנקים, איזה תותחים. בארץ יש 100,000 חיילים בריטים. אנחנו במנדט, אנחנו לא יכולים להעביר שני אקדחים מדיזנגוף לבן יהודה, בלי שיתפסו אותנו. אתה מדבר על טנקים. כולם, זה נראה להם הזוי לגמרי. ואז הוא אמר להם, אתם כולכם חיים בטעות גדולה. עכשיו תראו לכם תמונה, עומד פה במקום שלי, אדם שלא ירק כדור אחד בחייו, שהיה רבט בלגיון, בגדודים העבריים, מפני שהיה פוליטיקאי, הגיע לארץ, ברח מהבסיס לאיזו הרצאה, הוריד אותו לתוראי. זה את כל הקריירה הצבאית שלו. להשומר לא קיבלו אותו. הוא עומד כאן, פה יושב כל המטכ"ל לפניו, והוא אומר להם, אתם לא מבינים עיני ביטחון. ומה שפה מדהים, זה שהוא צודק. אמר להם, אתם חושבים שכאשר נקים את המדינה, תפרוץ כאן התנגדות על ידי הערביי ארץ ישראל. זה יקרה, אבל זה כלום. תהיה כאן מלחמה עם כל צבאות ערב. הוא תפס את העניין שבמצב הקיים לא יוכלו מדינות ערב לבלוע את הקמתה של מדינה יהודית. גם אם היום הם מדברים אחרת. ובסופו של דבר, הוא אומר, יקומו נגדנו צבאות ערב, ואלה הם צבאות סדירים, שיש להם דיוויזיות, וטנקים, ותותחים, ואווירונים, וספינות משחית. ולזה עלינו להתכונן. אנחנו צריכים להקים, זאת מלחמת חזיתות. אנחנו לא נוכל להמשיך בצורה שאנחנו נלחמים כיום. ואז בגלל הדברים הללו, הוא הרי אז היה לו ויכוח עם גולדה, כי הוא רצה, בן גוריון ידע כל פעם לתת תשובה ופתרון לבעיות שלו. הוא היה מנתח דבר בצורה מאוד אכזרית, מאוד קיצונית, אבל אז היה מיד אחרי זה, אומר, ועלינו לעשות א', ב', ג', ד'. לפעמים זה היה ממש פשטני וילדותי, אבל כל מי ששמע את התשובות שלו, ידע שהאיש הזה יודע לאן ללכת ויש ללכת איתו. משה דיין למעשה, היה למעשה נותן רק את הניתוח של המצב ויורד מהבמה. בן גוריון היה גם נותן את מה לעשות. הוא אמר, תראו, אני אסע מחר לאמריקה, אני אעשה סיבוב בין הקהילות היהודיות, אני אסוף כסף, עם הכסף אני אשלח את הבחורים, הבחורים זה הדור הצעיר דאז, שהיו אהוד אבריאל, יהודה ארזי, ואחרון מתוכם היה טדי קולק. אני אשלח את הבחורים, הם יקנו נשק מעודפי הצבאות באירופה, נרכז אותו במחנות סודיים באירופה, נביא אותו לארץ, נצא את הצבא ונצא במלחמה. פשוט מאוד, אין פה בעיה. הוא לא לקח בחשבון את אסון הטבע שקראו לו גולדה. וגולדה אמרה למחרת היום, בן גוריון, מה שאתה עושה בארץ אני לא יכולה לעשות. מה שאתה רוצה לעשות באמריקה, אני יכולה לעשות. אז אני אסע, ולא אתה. אז הוא אמר, לא, לא. אני נוסע, ולא אתה. אמרת לו, לא. אז הוא אמר, גולדה, אם את ממשיכה, אני אביא את זה למרכז, כי אז כל דבר יחיד למרכז. היא אמרה לו, אני אראה אותך. כינס את המרכז, המרכז הצביע ותמך בגולדה. וגולדה נסע, ואז היא אמרה לי, כשעליתי למטוס, היו לי $10 בארנק. חזרה אחרי 4 חודשים עם 50 מיליון דולר, או 60 מיליון, זה היה משהו. בתקופה היא המון כסף. עכשיו, למה אני מספר את זה? מפני שבן גוריון מגמתו הייתה להקים צבא. בצבא משוכח הוא לקח כדוגמה את הצבא הבריטי. ועכשיו גמרנו כבר את התקופה של הפרטיזנקה, שאנחנו שולחים כמה חיילים, כמה לוחמים. צריך עכשיו להקים צבא עם אוגדות, עם מפקדים. והוא באמת התרשם מאוד מהצבא הבריטי ומהבריגדה. הייתה עוד נקודה שאסור לשכוח, בן גוריון היה גם איש פוליטי מאוד. הפלמ"ח אז היה שייך, מקורב לאחדות העבודה, למפ"ם. אל תשכחו, מה זה הייתה אחדות העבודה ומפ"ם אז? סטלין שמש העמים, הצבא האדום המשחרר. אני זוכר כותרת בין המשמר, מתי כבר הגיע לארץ? הצבא האדום המשחרר. הוא ידע מצוין. הוא חשש והוא חרד שפה למעשה עלולה להיות גלישה לכיוון שמאלני מאוד. ומשום כך הוא לא רצה לדחוף קדימה את הפלמ"ח על קרסקר. זה היה ויכוח על פירוק מטה הפלמ"ח, שגם מבחינה, הייתי אומר, מבנית של צה"ל, היה צריך בשלב מסוים לפרק אותו, מפני שאי אפשר שתהיה יחידה נפרדת בתוך הצבא. אבל מצד שני, גם מבחינה פוליטית,
הוא רצה לחסל את המוקד הזה, שלמעשה היה נאמן לטבנקין ולכל החבורה הזאת, ועובדה היא שראשי אחדות העבודה ומפ"ם, קשור, כאשר בן גוריון פרק את מטה הפלמ"ח, דרשו להביא את זה לוועד הפועל של ההסתדרות, לעשות דיון בוועד הפועל של ההסתדרות. והיה. מה? והיה. אבל זאת היא עובדה, ככה שמצד אחד הוא מאוד העריך חלק מאנשי הפלמ"ח, הרי את יגאל אלון הוא בהתחלה מאוד אהב, הוא ראה בו את הסמל של האלוף הזה, זאת אומרת, יגאל היה האלוף המפואר ביותר של מלחמת השחרור. הוא מאוד אהב את יצחק רבין, במידה רבה בזכות אמו, רוזה כהן, שהייתה מנהיגת פועלים. רוזה אדומה. רוזה אדומה, בדיוק. ואז הוא הזמין את רבין ביום של כנס הפלמ"ח לבוא אליו פה, לבית הזה, לביקור. ורבין היה צריך להגיע לכנס הפלמ"ח. ובן גוריון התחיל לספר לו מעשיות, להחזיק, הוא לא רצה שרבין יגיע לכנס. ורבין אמר, אני חייב לברוח. אמר לו, חכה, תאכל איתנו ארוחת ערב, פה לא מכינה ארוחת ערב. אני חייב ללכת. והתחיל שם ויכוח, פה לה בשלה, לא בשלה. אני לא חושב שרבין הפסיד הרבה מאוד מה... לא קיבל קוטש מוש באותו ערב. אבל בסופו של דבר רבין ברח והלך לכנס הפלמ"ח, ובן גוריון לא שכח לו את זה. בן גוריון עיכב את קידומו במשך שנים. הקפיץ מעליו הרבה מאוד, באותה תקופה שרבין כבר היה אלוף משנה או סגן אלוף לפי תפקידו, סגן מפקד הפלמ"ח, משה דיין היה בסך הכל רב סרן. יגאל אלון נסע לטוניס לביקור, וכשחזר מצא את עצמו בלי תפקיד. אז יגאל אלון גם עזב הרבה מאז שהם פלמ"ח, עזבו באותה תקופה. ורק כעבור שנים, כאשר צ'רה, צבי צור, התמנה למטכ"ל, בא רבין לבן גוריון, אמר לו, אני פורש מהצבא. אז הוא אמר לו, אל תפרוש, תישאר. אז הוא אומר, אז תמנה אותי לסגן שר ביטחון. אתה סגן המטכ"ל. הוא אמר לו, אתה סגן הרמטכ"ל. ואחרי כן אותו דבר היה עם מינוי לרמטכ"ל. שוב רצה לפרוש, ובן גוריון הבטיח לו את זה, וגם העביר את ההבטחה לאשכול שמינה אותו. ובן גוריון גם סיפר לי בהתרגשות רבה, שכאשר הוא הודיע להתפטרותו ב-63, באו אליו רבין ומאיר עמית, ורבין אמר לו, מה יהיה עכשיו? מה נעשה בלעדיך? ורבין פרץ בבכי. רבין פרץ בבכי. על זה שבן גוריון עזב. כן, סליחה. רגע, יש מישהו נוסף שרוצה? כן. כן. מה שלומך, רגע? בקשר לתקופת השואה, זאת כבר בשנות ה-40 הראשונות, 42-3, בכל רעב שומעים אתכם. הרי הדיווח על לפחות 3 מיליון יהודים שנרצחו באירופה, והתאריך נמשך בצורה מואצת. השאלה, איך הייתה ההתייחסות של בן גוריון וויצמן לנושא הזה מבחינה מעשית, מעבר לדיבורים בתוך הקהילה הארץ-ישראלית? האם עשו איזושהי פעילות בינלאומית בנושא הזה, ואיך הייתה הגישה שלנו? תראה, הם עשו את מה שיכלו לעשות, וזה היה מעט מאוד, מעט מאוד. כמו למשל משלוח הצנחנים לאירופה, שהיום, כשמסתכלים על זה אחורה, הייתה טעות נוראה. אבל זה בזמנו היה מעין מאמץ לעזור ולהציל יהודים כמה שאפשר. חנה סנש, יצא אז, יואל פלגי, שי קידן, כל הקבוצה הזאת שמתוך חלק גדול נהרגו. האמת היא שבאותה תקופה היישוב בארץ לא יכול היה לסייע, חוץ מבאמת להתגייס ולהילחם. וזה הם עשו. אבל שום אפשרות אחרת, וגם התברר שאלה שפנו אליהם, כמו רוזוולט וצ'רצ'יל וביקשו מהם, תעשו משהו. הפנייה הדרמטית ביותר הייתה להפציץ את מסילות הברזל למחנות, לאושוויץ. והם דחו את זה פשוט כי זה לא עניין אותם. זה לא עניין אותם. זה אחד הפרקים המרים של הסיפור. כן, רציתי לשאול אותך בקשר לנושא של הדיון, יריבות ויצמן ובן גוריון, עד כמה לדעתך בן גוריון, הייתי אומר, הקצין את הוויכוח והפך אותו מעבר ל... עד כמה זה טקטי ולא מהותי, במובן הזה שבן גוריון היה חייב להזיז את ויצמן כדי להשתלט על הזירה הציונית? תראה, כמו שאני אמרתי קודם, היה פה ויכוח בשני מישורים. תחזור על השאלה. על מה הוויכוח, האם היה ויכוח מהותי, או שבן גוריון הקצין אותו בכוונה כדי להשתלט על התנועה הציונית. כמו שאמרתי לך, היו פה שני מישורים. היה בהחלט הוויכוח האישי שאתה מדבר עליו, בן גוריון באמת הקצין אותו. אגב, גם ויצמן הקצין אותו,
וכתב על זה פרק שלם בתוך זיכרונותיו, ומאיר וייסגל גנז את כל הפרק הזה כדי לא לפגוע בדימויו של ויצמן, כי שם הוא השתלח בבן גוריון. הפרק הזה נמצא במכון ויצמן, אני קראתי אותו, זה באמת לא סימפטי. עכשיו, היה באמת ויכוח אישי בין השניים, אני גם ציינתי, שאחד זלזל בשני, אחד הריס את השני, אבל גם רצה לתפוס את מקומו. ביניהם היה ויכוח אישי חריף מאוד, אבל היה גם ויכוח מדיני מהותי. והוויכוח המהותי, להקים מדינה, תשמע, זה לא צחוק, כן להקים מדינה עכשיו או לא? כשאחד אומר, לא, יש לנו זמן, שנים, בדיקה, והשני אומר, זה עכשיו או לעולם לא. אבל אתה אמרת שבוויכוח עם שרת, ויצמן שאמר לו, עכשיו או לעולם לא. זה אחר כך. ב-48. זה כבר שהוא חזר לעצמו. ב-47 הוא טען שזה, כמו שאמרתי, סלע גיברלטר שעליו הוא מבסס את המדיניות שלו, זה הברית עם אנגליה. היי, זה הברית עם אנגליה. בווין, שונאי ישראל, שלמעשה חזרו בהם, אטלי ובווין, ראשי אנגליה, ראשי הלייבור הבריטי, חזרו בהם מכל ההבטחות שהם הבטיחו בזמנו לציונים. חזרו מהמצע שלהם לבחירות על טרנספר של הערבים מארץ ישראל לארצות השכנות. הם היו יותר קיצוניים מהקיצוניים ביותר בין היהודים. ואחרי שהם קמו, הם היו אויבינו. ויצמן ידע להודות בטעותו? סליחה? ויצמן ידע להודות בטעותו? אתה מכיר הרבה פוליטיקאים שמודים בטעותם? תראה לי אחד, אני מאוד רוצה לפגוש את הזן הנדיר הזה. כן, הנה. אנחנו יודעים שלהקים מדינה, כמו שדיברתם פה... לא שומעים אותך. לא שומעים אותך. שדיברתם פה, זה איך הכוחות מתמקדים להקמת המדינה. אנחנו יודעים שלהקים מדינה, זה היה נדרש הסכמים עם הדינוזאורים. עם הרומות הגבוהות. האם אתה יכול לספר איזשהם הסכמים סודיים שאנחנו לא יודעים שהיו לי כאן את המדינה? וכדי להקים מדינה צריך נשק, כסף, אינפורמציה ותמיכה של הבוסים. קודם כל יעזור. תראה, אם אנחנו לוקחים את המעצמות הגדולות, מצרפת ואנגליה לא ציפינו לשום דבר. כי אנגליה הייתה באמת אויבת בשנים האלה, היה לי אנגליה מאז 39 הפכה לבעלת ברית של הערבים בצורה מאוד ברורה, אפילו בזמן צ'רצ'יל דברים לא השתנו ממש. צרפת ראתה את עצמה כמעצמה אסלאם מוסלמית בזכות כל המדינות בצפון אפריקה, וגם כביתה הבכורה של הכנסייה הקתולית. משתי הסיבות האלה צרפת גמגמה כל הזמן לפני הצבעה באום. עד הרגע האחרון. ממש עד הרגע האחרון, כשהיא הצביעה, הייתה שמחה וצהלה במשלחת הארץ ישראלית. מה שנשאר זה ברית המועצות וארצות הברית. ובן גוריון חוזר ואומר, אפילו אתמול בלילה עוד שידרו את הקטע המפורסם ממוקד, שהוא אמר, יש מדינה אחת שלה אנחנו חייבים את התודה הגדולה ביותר על הקמת המדינה, וזו רוסיה. רוסיה נתנה לנו תמיכה, היא העלתה ראשונה את הנושא של מדינה יהודית, ואחר כך הוא מסרה את כל הנשק הזה. שהעבירה, היא קיבלה דרך ג'אביה, בוודאי. כשעשתה את זה אחר כך, כמו שנים, עם מצרים באותה צורה. אבל הוא אומר, רוסיה תמכה, באמת רוסיה, רוסיה גם כמובן, לא מתוך אהבת מרדכי, רוסיה קיוותה להשיג דריסת רגל באזור שהיה אחוזת ציד פרטית של הבריטים וקצת האמריקאים. היא רצה להיכנס למזרח התיכון. ורוסיה חשבה שאם תהיה באמת מדינה יהודית סוציאליסטית, כמו שתנועת העבודה שאתה בא ביישוב, אז היא תוכל באמת לחדור לך. ואמריקה היה שם קרע, או לא קרע, היה ויכוח חריף מאוד בין הבית הלבן לבין State Department. בכל מקום, משרדי החוץ אוהבים אותנו אהבת נפש. אבל באמת, וכאן קרה משהו, בסופו של דבר, אנחנו זכינו בכך שרוזוולט מת וטרומן נבחר במקומו. רוזוולט לא היה ידיד התנועה הציונית. הרי ידועה האמרה המפורסמת שלו, אתה בטח זוכר אותה, שהוא חזר מאיזה נסיעה, הוא עבר דרך סעודיה, ונפגש עם אבן סעוד, עם המלך, והוא אמר ששיחה של שעה עם המלך סעודיה
היא עזרה לו להבין יותר את המזרח התיכון ואת בעיותיו, מאשר כל המכתבים ומאמרים והפגישות שהיו לו בעבר. כלומר, היה ברור לו. ורוזוולט גם לא סייע לנו באופן מיוחד כל עוד הוא היה בחיים. וכשקם טרומן, גם בזכות שותפו לשעבר בחנות שהייתה לו, חנות הסדקית שהייתה לו, אבל גם בזכות הלחץ והפנייה הכללית בתוך אמריקה, שהייתה אליו, גם הדיווחים משדה הקרב והדיווחים של הריסון שנסע כשליח מיוחד של אייזנהאואר לראות את מחנות המוות, כל זה הביא את טרומן לתמיכה ברעיון הציוני, אף על פי שמחלקת המדינה עד הרגע האחרון שמה מקלות בגלגלים. קודם כל זה כך שהם חזרו בהם מהחלטת החלוקה, אחר כך מרשל שניסה למנוע את הקמת המדינה, אגב, בעקבות השיחה שלו עם שרת, הוא גם שיגר מברק נוסף ביום שמנהלת העם, אותם 10 יהודים, 13 היו תקועים, אז אותם 10 יהודים היו צריכים להכריע, מקימים או לא מקימים מדינה, תוך 48 שעות, 12 במאי בלילה, פחות משתם ב-48 שעות. גם הוא אז שיגר מברק ולחץ מאוד שלא להקים מדינה. טרומן התנהג בצורה שונה ונתן תמיכה בכמה מהדברים. ויש תמונה מפורסמת שבן גוריון ואבן באו לטרומן ב-1960 והביאו לו מתנה חנוכיה, ובן גוריון אמר לו, In the heart of the Jewish people, you will live forever. ואז טרומן פרץ בבכי, ובן גוריון אמר שיצאנו מהפגישה, ראו אותי יוצא עם טרומן וטרומן בוכה, אז העיתונאים שאלו אותי, אומר, Why is he crying? Why does he cry? You made him cry. נכון, טרומן בכה באמת מרוב התרחשות על הצעד הזה. מיקי, שאלה האחרונה. נגדי, התמונה היא, כן, בדיוק. שאלה האחרונה, טוב. יש למישהו שאלה אחרונה, אם לא, נסיים את המושב הזה. ואני רוצה מיקי להוסיף לך, אני פעם שמעתי מפרופסור של משה דייוויס בירושלים שהזמין את טרומן בשנת 59 או 60 לסמינר בבוסטון, יהודי, והוא הציג אותו בתור, הוא אמר שהוא כמו כורש. אז טרומן הפסיק אותו ואמר, לא כמו כורש, אני כורש המודרני. אז אני מודה למיכאל בר זוהר, מודה לרפי מן, מודה לכם. המפגש הבא בשניים בינואר.